הנה עוד אחד שמה, תשיעי ועשירי, הנה 11, יפה מאוד, 12, אשריכם ישראל, 13, 14, ברור, 14 יהודים מסיימים ש"ס. כל זה יהיה לרפואת. אורלי חיה בת, לאה שבשבילה הערב הזה. מי עוד? היא ארגנה את הערב. יש לה זכות גדולה עכשיו, 14 מסיימי ש"ס. מי עוד? הנה עוד שניים, 16 תבורכו. כן, יש 30, איפה מחיאות כפיים? 30 סיומי ש"ס. אני מקבל פה ב-SMS שעוד שני יהודים קיבלו על עצמם מסיים את הש"ס. אשריהם ישראל. תן לה בבקשה את המיקרופון. הערב הזה נעשה לרפואתה. אני אורלי חיה בת לאה, למי שלא מכיר, וברוך השם, בעצת הרב, עשינו את הערב הזה בסייעתא דשמיא לרפואה שלמה בעזרת השם. הכל התחיל לפני בערך שנתיים, שהתנפח לי בצוואר בלוטה, והלכנו לבדוק אותה, והתגלה בסופו של דבר שזה גידול ממיר, שהתפשט כבר לכיוון החזה, ואני מאושפזת, מעומדת לניתוח מאוד קשה, מאוד מסובך, שכולל צוואר וחזה. ושמים אותי בחדר לבד, והרופאים נכנסים אליי לחדר, ומתחילים להראות לי סורה של צינור, כמו של ברז, ואומרים לי, תשמעי, במהלך הניתוח נצטרך להגן לך על קנה הנשימה, ולשים לך את הצינור. אמרתי להם, מה? ואת תצטרכי להיות ככה אחרי הניתוח עם צינור בחוץ, כדי לנשום. אמרתי להם, מה? תצאו מהחדר. הם יצאו מהחדר. והקדוש ברוך הוא שם אותי בחדר לבד, לא סתם, כדי שאני אוכל לזעוק אליו ולהתפלל מכל עמקי הנשמה. ואיך שהם היו יוצאים מהחדר, הייתי זועקת לקדוש ברוך הוא, ואומרת לו, בורא עולם, הם מדברים, אבל אתה תחליט מה יהיה כאן, לא הם. והם נכנסים אליי לחדר ואומרים לי, נעשה לך בצוואר חור, שתרחי לנשום מהחור הזה, וככה תצטרכי ללכת המון זמן, אולי זה אפילו שנים מהחור הזה. אמרתי להם, תשמעו, תעזבו אותי, הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, תעזבו אותי עם כל הזוועות האלה, זה נשמע הזוי. ושהם היו יוצאים מהחדר, אני והתפילות שלי, הקדוש ברוך הוא, וכולם התפללו עליי כמויות גדולות של אנשים. באחד הימים פגשה אותי, דיברתי עם איזה אחות, שהתחברנו מאוד. היא פתחה את התיק שלי, הסתכלה בתיק. באה אליי, אומרת לי, אורלי, את יודעת לקראת איזה ניתוח את הולכת? אמרתי לה, לקראת מה? היא אומרת לי, לקראת ניתוח מאוד מאוד קשה, מאוד מסובך. את יצאי עם חורים, עם זונדות. אני מרחמת עליך, הסתכלה עליי בכזה מבט של רחמים. זה היה בנרות של חנוכה. אמרתי לה, תקשיבי, מה את מרחמת עליי? תקשיבי לי טוב מה שאני אומרת לך. אנחנו התפללנו מאוד מאוד חזק. ואנחנו מאמינים בכוחה של תפילה, ותדעי לך דבר אחד. אני מבטיחה לך, שלא יהיו פה חורים וצינורות. יהיו פה רק ניסים ונפלאות. כי הוא רופא כל בשר ומפליא לעשות. והשתבח שמו לעד. כך היה בניתוח. הרופאים ניגשו לניתוח. פתחו, והגידול נשלף. פשוט נפל, ובגלל זה הם לא שמו לי שום צינורות. יצאתי מהניתוח הזה, בלי שום צינורות, תבינו, מכל התחזיות של הרופאים והאחיות, בלי שום צינור, אפילו לא זונדה, שום צינור, רק עם צינור אחד, צינור של אמונה לקדוש ברוך הוא. זהו, זה מה שהייתי צריכה שם. אחרי הניתוח התגלה שבעצם כבר נשלחו גרורות, שאנחנו לא ידענו את זה לפני הניתוח, נשלחו לי גרורות לכמה מקומות בגוף, וביניהם הריאות שלי. כיום, ישר שיצאתי מהבית חולים, עשו לי טיפולים של הרופאים, זה לא טיפולים כימיים, אחרים שמתאימים לסוג הזה, והטיפולים לא עזרו. וכיום אני במצב של קוצר נשימה בגלל הריאות, אסור לי לעשות שום מאמץ, אפילו הכי קטן, אפילו שאני שוטפת חסה או משהו, החמצן יורד, הסיטורציה מאוד יורדת, יש לי קשיי נשימה ואני צריכה להיות הרבה הרבה במנוחה,
ובעיקרון לרופאים אין מה להציע, אין כבר מה להציע יותר. אבל אני יודעת דבר אחד ומאמינה באמונה שלמה, שיש רופא אחד בעולם שהוא הרופא הכי גדול, והוא יש לו תרופה מאוד מאוד גדולה. זו תרופה שקוראים לה תפילה, שהיא ראשי התיבות תרופת פלא יחידה ליהודי המאמין. ואנחנו מאמינים בכוחה של תפילה ובכוח של התחזקות וקבלות, ואנחנו יודעים שרק הרוחניות תציל ותעזור. הרבה שליחים למקום, אבל כנראה שאני צריכה פה הרבה תפילות, צריך כולם הרבה תפילות, הרבה התחזקויות, הרבה קבלות. כל מה שהשם זה עושה זה לא סתם. הקדוש ברוך הוא צדיק ורחמיו על כל מעשיו, ואם הקדוש ברוך הוא עשה לי את זה, יש לו את הסיבות שלא השתבח שמו לעד, והכל לטובה מה שיש לאדם. הקדוש ברוך הוא רוצה שנתחזק והתחזקו סביבנו, ואם לא היה את כל הסיפור הזה, גם הערב הזה בעצם לא היה מתקיים. אז השתבח שמו לעד, בעזרת השם יתברך, כל קבלה שתקבלו, כל דבר זה הכל יעזור, כי לרופאים אין מה להציע, יש רק לרופא הגדול, מלך מלכי המלכים. שקדוש ברוך הוא ברחמיו הרבים יושיע אותנו ואת כל עמו ישראל ברחמיו הרבים. כן, יהודים יקרים, אז מי רוצה לקבל על עצמו לרפואתה בעזרת השם יתברך קבלות? קדימה, אני רוצה לראות את העם הנבחר, איך הוא עוזר ליהודיה לנצח את יצר הרע ושלוחיו וגרורותיו. כן, מה את מקבלת בשבילה? כן? מה הוא מקבל ללמוד? שבעה דפים תש"ס בעלה מקבל לרפואתה. כן? יפה מאוד. מי עוד? מי עוד מקבל על עצמו? כן, מה אתה מקבל? לקרוא ספר תהילים בשבת לרפואתה. רגע, בלי מוזיקה עכשיו. למי? לרפואת? אורלי, חיה, בת, לאה. כן, מי עוד? מי לוקח עוד על עצמו? כן, תקום, תגיד מה? מה, דבר. שבעה דפים, עוד ש"ס. זה עוד אחד, כן? עוד אחד, אנחנו כבר ב-32. כן, מה אתן מקבלות? בקורם לברך ברכות ראשונה ואחרונה אשריכן. מי עוד? כן? מה? מזמורי תהילים לרפואתה. כן? איפה הידיים? נו, הרב, שעתיים תעני דיבור למשך כמה זמן? 3 חודשים הרב לוקח, תעני דיבור שעתיים. הנה עוד ש"ס אחד מסיימים בשבילך, אשרייך, 33 סיומים, ואתה? מה זה שישי שבת? כל השבוע. כל השבוע. קדימה, הנה, קחו תליתות, תן להם, בוא. יש פה נערים שלוקחים תליתות, בבקשה. תן להם. רגע, מה את לוקחת? תענית כל יום שישי, אוכל או דיבור? אוכל, היא לא אוכלת כל יום שישי לרפואתך, אשראי. כל ספר תהילים בשבת, אשרייך, ואת? כל ספר תהילים, אשרייך. נשמת כל חי 40 יום, חזק וברוך. שערי תשובה של רבנו יונה, כן? נשמת כל חי 40 יום. כל השיעור תורה ביום ראשון לרפואתה. כל ספר תהילים בשבת. נשמת כל חי 40 יום. פתאום הקטורת, חזק וברוך. רק אנשים, אתם שמים לב, אוי ואבוי לכם, מה מחכה לכם? כן. נשמת כל חי 40 יום, ואתן? מה? מה לעשות? להקים שיעור תורה לרפואתה. כן. הוא יודע, חולצה שחורה, צריך לסיים את הש"ס.
שעה כל יום. תהילים, אשרייך. נשמת כל חי, כן? מה? לא שמעתי. לא שומע. תקומי, אני לא רואה, לא שומע. לחלק 50 נטלות, אשרייך. כן. כן, הגברת. כן. מה? לא שומע. מה? פרק שירה כל יום, כן. יש פה טלי בת אביגיל, מור בת שגית, רחל, יפעת בת דבורה, דורית בת תקווה, שני בת חמדה ורבקה בת אסתר מקבלות על עצמן 40 יום נשמת כל חי, לפואת אורלי חיה בת לאה, ואמיר בן עמליה ויצחק חיים בן דינה ודור בן מרים, יפה מאוד. כן. הלאה, מי עוד? מה גברים? נו, גברים, מה? כבוד הרב, כן, מה כבוד הרב? כשי אשריך 10 ימים רצופים, תענית דיבור. חזק וברוך. כן, זה הופך את העולם. כל תענית דיבור ליום זה כמו 65,000 תעניות. כן. יפה מאוד, חזק וברוך. מי עוד? כן. מה? נשמת כל חי 40 יום, גברים. ברכת אשר יצר 40 יום בכוונה כל יום, כן. בסוף תקום שם, כן? שלושה חודשים תענית דיבור בלימוד, אשריך. ושערי תשובה, חזק וברוך. יפה מאוד, תן לו שם, נשמע מה הוא אומר שם. תשב, אני רוצה לראות מאחוריך, כן? אשריך, הוא ילך גם לחברון להתפלל עלייך, חוץ ממה שהוא קיבל על עצמו, יפה, ואתה? כן, אורלי, חיה בת לאה. כן, הלאה, מי עוד? שיעור לנשים אצלך בשבילה, אשרייך, מי עוד? אשר יצר כמו שצריך, כן? מה? אני לא מבין מה היא אומרת. לזרוק שתי חציות לא צנועות, כן. כן. נו, בכל. תפילת ערבית, חזק וברוך. תהילים לבנות לשבת, כן? אמן, כן? שורפות בגדים לא צנועים, יפה מאוד. הפרשת חלה, כן? יפה מאוד, עוד הפרשה, כן? תפילת מנחה לנשים, כן? יפה, ותזכה לזיווג הגון, כן? נשמת כל חי, אם ובת לוקחות על עצמם, יפה מאוד. מי עוד? כן, גברת, לקום מהר. מה? תפילה אחת ביום, כן? עוד 40 יום שלוקחים, כן, ואת? יפה! יש פה גברת חילונית שאומרת שעד היום אפילו לא הדליקה נרות, היא תדליק כל יום שישי לרפואתך. השם יזכה אותך גם לשמור שבת בעזרת השם, בברכה תחול על ראשך. מרים בת מרגלית, זיווג הגון, מירב אריכות ימים, ויצחק יעקב בן מרים אריכות ימים ושנים, ברכה והצלחה בתורה ונחת בכל מעשה ידיהם. כן. מי עוד מקבל? כן, מעט? מה? ברכות השחר בכוונה, יפה מאוד. מה עוד? קריאת ספר תהילים בשבת לרפואתך, אשריכם, ואתה? נו, דבר.
תפילת שחרית, נו מי עוד? שלושה חודשים תענית בדיבור בלימוד, אשריך! מי עוד? כן, גברת? שורפת את החצאיות הלא צנועות, חזק וברוך. כן? מה? פתאום הקטורת מקלף, יפה. אמן, להחזיר יהודים לתורה, כן? מה? 10 ימים תענית דיבור, אשריך. חביבי, אנשים מוכנים לסתום את הפה בשביל לסתום את המקטרג, כן? כן? היא תפיץ הלכה של לשון הרע כל יום, כן? להחזיק מאכל? יפה מאוד, כן? 40 יום? פרק שירה, כן? תענית דיבור יום בשבוע, אשרייך! נשמת כל חי 40 יום. אורלי חיה בת לאה. רבותיי, תתפללו עליה, זה יהיה סרט פיצוץ. בעזרת השם מגיע לה לחיות. כן, מי עוד? נשמת כל חי 40 יום, שתי נשים. כן, אתה? תפילין, אשריך כל יום, אשריך. מי עוד? כבר שמענו אותך, בסדר. הלאה. מי עוד? כן? הפרשת חלה, כן? נשמת כל חי 40 יום, יפה מאוד. כן, נו גברת. הפרשת חלה. ו-30 יום קריאת תהילים, כן? מה? גם כן, קריאת תהילים. מה רב שטיינמן אומר? אפשר לשמוע אותו? סוף סוף, בבקשה, תשמעו רגע. יש 33 איש שקיבלו סיום הש"ס תוך שנה. תשמעו רגע. שלום, הרב שניידר. כן. אמנון יצחק, יש לך תשובה מהרב שטיינמן? בקשר למה? בקשר לשבעה דפים, גמורה ללמוד בגירסה. הוא נהנה מאוד מזה, הוא אמר, זה די ארגות. לגבי מי? בעלי תשובה או אברכים? אני שאלתי שתי שאלות, יפה מאוד, תודה רבה, תודה רבה לך. שיהיה לכם זכות לזיכוי הרבים. אמן. תורה לכולם. אמן ואמן, תודה רבה. טוב. אז הרב שטיינמן אמר, זייר גוד, פירושו טוב מאוד גם לבעלי תשובה וגם לאברכים אחרי שעות הלימוד. כן, סיום עושים בסוף. כן, כשנגמור את השנה, כן. כן, מר, תודה, בסדר. מה רצית הרב? תן לו מיקרופון, תן ליהודי שם הרב. תן לו מיקרופון. שמעתי, שמעתי. תרגע, תן לו לשתות. כן. כן, כן, כבוד הרב. בלי נדר למסור 3 שיעורים על פירוש על פיתום בקטורת בעזרת השם. 3 שיעורים ל... איפה תיתן? אני ארגן את השיעורים אני בעצמי. תודיע עכשיו, אולי יבואו מפה תלמידים. אני רוצה, אם זה, אם אפשר, בעזרת השם, ביום חמישי, יום חמישי הזה, בבית כנסת אחידה, ברחוב דון יוסף הנשיא, בשעה 20:30 בערב לאחר תפילת ערבית, יש שיעור על ביאור בפרשת פיתום הקטורת. חשוב מאוד, 3 שיעורים הרב אמר. 3 שיעורים בעזרת השם. לרפואתך, אשריך. רגע, נמצאים פה החבר'ה של אחינו, בלי מוזיקה, החבר'ה של אחינו פה? נמצאים, כמה נמצאים? עוד פעם אחת? 3? לציבור כזה? תשמעו יהודים יקרים, מי שרוצה ללמוד בחברותה,
בחינם. החבר'ה האלה של אחינו נמצאים פה, ייתנו לכם תפסים, תמלאו, זה גם יהיה לרפואת החולה. בעזרת השם ילמדו אתכם בכל נושא שתרצו, אפשר גם לרשם לישיבה. כל מה שאתם רוצים כתוב בטופס, תמלאו ויהיה לרפואת החולה. בעזרת השם יתברך. נשים שרוצות כיסוי ראש, כן? מי רוצה? תן לה שמה, תן לה. מי עוד רוצה? תן לה שמה, הופ! איזה צלף. מי עוד רוצה? מי עוד רוצה? כל ססון וכל סיפה. מי עוד? מי עוד? כן, מי עוד? תן להם שמה. כן. אני רוצה לברך את כל הקהל שהשתתף פה הערב, שיזכו לכל טובה וברכה, בריאות והצלחה ונחת בכל מעשה ידיהם.